למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. בפגישתנו האחרונה דיברנו על עקרון הנפרדות. היום נדבר על עקרון ההתפעלות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום רציתי לספר לכם על ליצן, שקשה לה להתבטא. ולוקח הרבה זמן עד שהיא מצליחה להגיד מה שהיא רוצה. ואימא של ניצן קופצת ומשלימה לה את המשפטים. קשה לה לחכות. היא אומרת שהיא עוזרת לניצן, שהיא רואה כמה קשה לה. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם מייעצים לאימא של ניצן לעשות במקרים האלה? אני מביט אליכם וכולכם קופצים. גם לי אתם לא נותנים לגמור את המשפט, הורים יקרים. וזו הרגשה לא נעימה. יש שם אבא אחד. מה אתה אומר? אתה אומר שהילד שלך קצת מגבגב, אבל אתה מתאפק. מאוד יפה בעיניי, מאוד יפה. הורים יקרים, ילדים יכולים, קשה להם להתבטא ממגוון רחב של סיבות. ממגוון רחב. אבל המשותף לכל הקשיים האלה זה העמדה הנכונה של ההורה. כשלילד קשה להתבטא, ההורה צריך לחכות, להתאפק. לא להפריע לילד בתהליך הרגיש והעדין הזה, היצירתי הזה, שבו הילד מנסח את מה שהוא רוצה, להגיד לעולם, החשיבה העצמאית שלו, ההתפעלות שלו מזה שהוא הצליח להגיד מה שהוא רוצה. הורים יקרים, תתאפקו אפילו יוצא לך בשן מהאוזניים. תתאפקו ותתאפקו. תנו לילד שלכם להתבטא ולהתפעל מעצמו, ממה שהוא אמר, אל תקלקלו ואל תתערבו בתהליך הרגיש והיקר הזה. אז יש הורים שמשחקים אותה כאילו הם מבינים מה הילד אמר והם לא מבינים. הורים יקרים, בלי משחקים, הכל בכנות ושקיפות, ואפשר לדבר עם הילד על הקושי הזה ולשאול אותו מה הוא מצפה מאיתנו. יש הורים שמתחילים לשאול את הילד בשאלות של כן ולא, אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה, להתחיל לכוון אותו. הורים יקרים, אתם מבלבלים אותו. ואני רוצה להדגים לכם עכשיו, הורים יקרים, את עקרון ההתפעלות באמצעות הקשר שלנו. אמא של ניצן, את איתנו? אמא של ניצן, אני מתפעל ממך. באמת מתפעל ממך, כי אני מדמיין. איך ניצן שלך מנסה להגיד משהו וקשה לה. אבל את הפעם מחכה, מתאפקת. לא אומרת מילה, מחכה. ואת יודע שתחכי 3 שעות, ואת לא תדברי במקומה. ואני מתפעל ממך עכשיו, אמא של ניצן, כי אני שוב רואה איך את מחכה. והנה ניצן שלך הצליחה להגיד מה שהיא רוצה. ואת גאה בה. והיא גאה בעצמה. והניצות שלך בעיניים עובר אליה, והיא מתפעלת בעצמה. וניצן שלך תהיה גאה בעוד המון דברים שהיא תעשה. כי היא גאה ביכולת שלה לדבר ולהתבטא. וניצן שלך תהיה ילדה מוצלחת. עד כאן הורים יקרים עקרון ההתפעלות, וזכרו, כשלילד שלנו יש קשיים בדיבור, קשיי התבטאות, תתאפקו. אל תדברו במקומו. ומה הטיפ היומי? הורים יקרים, היום אני כועס עליכם. אתם יודעים למה? כי אתם קונים לילדים שלכם משחקים יקרים ופוגעים ביצירתיות שלהם. הורים יקרים, היצירתיות האמיתית של ילד מתחילה בדברים הפשוטים. אוקיי? בדף וצבעים, בפלסטלינה או חמר, בלגו, ברכיבים הפשוטים שבהם אפשר להרכיב את הכל. אתם קונים לילד שלכם דברים מורכבים והוא צריך להתחיל להבין את כל הפרטים, ושוכח את עצמו ואת היצירתיות שלו. אתם נותנים כסף ליצירתיות של מישהו אחר. ושוכחים את הילד שלכם. בואו נחזיר את היצירתיות לילדים שלנו, שהם התפעלו בעצמם, וזה קורה רק אם ניתן להם חומרים פשוטים, הורים יקרים, לא מורכבים. שיחזרו לעצמם. הורים יקרים, החלום שלנו, חלומות, הוא לא עולה כסף. תראו איזה יצירתיות יש שבאה מתוך עצמנו. למה צריך לקלקל אותה במשחקים יקרים? יש משחקי מחשב, הורים יקרים. כל כך הרבה משחקי מחשב שזה סתם זריזות ידיים, אצבעות. מעט משחקי מחשב הם באמת מאפשרים לילד לבנות משהו מתוך עצמו שלו. הורים יקרים, בוא נחזיר את היצירתיות לילדים שלנו. בוא נחזיר לילדים שלנו את עצמם. במקום לבזבז כסף על יצירתיות ומשחקים מורכבים שלא ייתנו להם כלום של אחרים. עד כאן, הורים יקרים, הטיפ היומי.
לא למשחקים העיקריים, להחזיר את היצירתיות לילדים שלנו. היום דיברנו על עקרון ההתפעלות. מחר נדבר על עקרון האמפתיה. מחכה לכם. להתראות.